אני... הנושא שרציתי לדבר עליו היום, כבר אני רוצה לדבר עליו כמו שבועיים לפחות, מכל מיני סיבות, זה נדחה, וכנראה הקדוש ברוך הוא רצה שזה יקרה היום, פרשת תרומה, כי זה נוגע לדברים שמופיעים בזוהר הקדוש פרשת תרומה גם. נניח שכולם שמעו על מעשי חילול בתי הכנסת שהיה גם בנתניה וגם בירושלים. נתניה זה היה ככה יותר כלפי בחוץ, כתובות שהיו מחוץ לבית הכנסת, קצת גם בפנים, אבל מי שראה את התמונות המזעזעות מאוד מאוד שהיו בתוך בית הכנסת בירושלים, זה מזכיר את ימים אפלים מאוד בעם ישראל. אז זה לא יודע, יהודים עשו את זה, ערבים עשו את זה, שזה גרסות לקלקל, זה לא משנה כרגע. אנחנו יודעים, חזקה עלינו, דווקא מהלכות ספר תורה, אנחנו יודעים שמי שחלילה נמצא במקום ורואה ספר תורה שנופל, אז צריך לקבל על עצמו גם תענית. עצם השותפות, עצם זה שהאדם מגיע לתקופה כזאת בחיים, לדור כזה, שרואה, ששומע, שנמצא בסביבה הזאת, שקוראים דברים כאלה, אחרי תן לי בו, צריך לדעת ולחשוב איך הגענו למצב כזה. איך, לא רק איך הגענו למצב כזה, גם מה חובה מוטלת עלינו. הרבנות הראשית קבעה על זה יום תענית. ככה מישהו אמר לי, לא, הסתכלתי, לא עיינתי יותר מדי בפרטים הטכניים. חשבתי, לפני שבועיים, חשבתי לדבר על זה. להקדיש לזה דברים, ואיכשהו ככה יצא שזה לא קרה, וכשישבתי היום לדבר, לחשוב על הדברים, אז ראיתי את הזוהר הזה, פרשת תרומה, פרשת השבוע שלנו. ואני חושב, ושואלים אותי, באופן כללי, כשמעיזים לעשות דברים כאלה, לא משנה אם זה ערבים או יהודים, לא משנה אם זה עולים חדשים או ותיקים, זה מתחיל מזה שבאיזשהו מקום התפיסה מה זה בית כנסת, מה זה בית מדרש, נפגמה. יש איזו זילות, זילות של אנשים במושג הזה של בית כנסת, במושג הזה של מקום מקדש מעט, וזה מחלחל ומגיע לאנשים שמסוגלים לשלוח יד. צריכים להבין פעם, גם גויים, אפילו יותר מיהודים גויים וערבים, היו נזרים בכבוד בתי כנסת ובתי מדרש. יש סיפורים מפורסמים של יהודים שבאו אחרי הרבה שנים, למרוקו ולאיראן ולכל מיני מקומות, והשומר בית הכנסת זה גוי, שכן של בית הכנסת ששומר על בית הכנסת בקנאות שלא יפגעו בו, כי יש לו כבוד למקום של קדושה. וזה שאנשים נכנסו, עשו שם שמות בספרי תורה בבית הכנסת עצמו, זה נורא והיום. חשבתי מה אנחנו יכולים לחשוב על זה ולקבל. אז אני חושב קודם כל, מוגדר כזה בכותרת, זה נקרא פשעי שנאה. אז זה ודאי פשוט, שיש היום כיתוב מאוד גדול. יש קרע מאוד גדול בין האנשים, בין אנשים, ציבורים שונים בעם ישראל, בין עולים חדשים לוותיקים, בין עולים מרוסיה לעולים מאתיופיה, בין קיבוצניקים למושבניקים, בין חרדים למזרוחניקים, כמו שהם אוהבים לקרוא לנו, בין חילונים לדתיים. אני לא מכיר קבוצה שאין לה קבוצה יריבה. לא מכיר קבוצה, הבדיחה העצובה מספרת שיהודי שפעם נסחף לאי בודד, שהיה שם 20 שנה, בסוף חילצו אותו, שאלו אותו איך הוא יסתדר, אז עושה להם סיור, איפה הוא אוכל, איפה שהוא שותה. אז הם רואים שני אוהלים, אחד כתוב בית כנסת זכור לאברהם, בית כנסת שני באר מרים, אז הוא בא בשני בתי כנסת, אז הוא אומר, בית כנסת אחד זה אין פעל בו, אז הוא אומר לו, השני, זה מקום שבחיים כף רגילו לדרוך שם. זה צריך להריב עם עצמו. וכן, כל אחד יודע, יש מקומות ויש עדות, שכל פעם שנפטר מישהו, זה סיבה להקים בית כנסת, לא לעילוי נשמתו, אלא לעילוי נשמתם של אלה שעוד לא מתו ולא מתו במקומה, ועניינים ומריבות, וחסר, זה נורא. זה נורא. מי שאמר לי בשם הרב אלישע זצ"ל, שכשמנסים לעשות אחדות בעם, אז צבא השמיים מגייס את כל חיל המילואים.
בשביל לעשות פירודים בעם. ואנחנו באמת בתקופה שלא עלינו מפלגות ופלגנות ופלגים ו... רק בליל שפות ודעות וחיכוכים ומריבות. ותמיד זה מתרכז איפה? במקום שנקרא בית כנסת. מקום שאמור לכנס את כולם, מחולל מאבקים ומריבות. אז קודם כל צריך לדעת שאנחנו, שוב, אם אנחנו יכולים משהו לתקן ולהשתדל, ובטח באדר, שזה הצעתו של המן, ישנו עם אחד מפוזר ומפורד, צריכים לתקן, לכנוס את כל היהודים, זה להשתדל לפחות במקומנו, אצלנו בישיבה, הבן אדם לחברו, להיות באהבה, אחווה, שלום ורעות. וגדול השלום, וצריך להקריב הרבה בשביל השלום. וצריך להתאמץ על השלום. ולהיות אוהב שלום ורודף שלום. לא להיות רודף את השלום. חלילה הפוך, אלא לרדוף להשיג שלום. לכן בעזרת השם אנחנו גם יודעים, נעשה גם הגמד והענק, שככה זה מרבה שמחה ושלום. אבל באמת במובן הנפשי. ויש עוד נקודה שאני חושב עליה, שאפשר לקחת אותה לתשומת ליבנו פה בבית המדרש שלנו. וברוך השם, גם לומדים ביתא דרבנן, וגם אוכלים וגם שותים בתוך בית המדרש, למרות שיש כאלה שמקפידים שלא, אבל פה חיים. אני חושב שזה נכון שאדם יחיה פה, בתוך בית המדרש. וגם, אני יודע שיש דעות אחרות, אני חושב שזה טוב שבן אדם ידבר עם חבר שלו, וגם שיחות אישיות, אני עושה בית מדרש. כי זה מקומנו, וזה נכון שיעשו את זה בתוך בית המדרש, זה הבית שלנו. אבל שלוש פעמים ביום בית המדרש הזה הופך למעין בית כנסת, בזמני תפילה. ולא רק אנחנו מתפעלים פה, מגיעים אורחים מבחוץ, מגיעים אורחים מהיישוב, ובנקודה הזאת יש תיקון גדול שצריך לעשות, גם אצלנו, למרות שכולם צדיקים ויראי שמיים, באמת לא בזלזול. אבל יש מגפה של מחלת נפש שהיא נמצאת בקרב הציבור, כל אחד מכיר את זה בסביבתו הפשוטה, וזה שאנשים נפגשים בבית הכנסת ופתאום נזכרים שיש להם מה להגיד לשני. פתאום הוא יכול לא לדבר איתו שבוע, אבל כי הוא פוגש אותו בדיוק יש לו מה להגיד לו, ומתחילים לדבר דיבורי חול. ואני רוצה ביחד איתכם רק לחזק את הנקודה הזאת, קודם כל בקריאה, אחר כך נראה מה אנחנו עושים. זה חשוב לדעת ולקרוא את הדברים, להבין איך חז"ל ראו את זה. אני כמעט לא הולך לדבר בדקות הקרובות, רק להקריא איך חז"ל ראו את זה, איך רבי שמעון בר יוחאי בספר הזוהר בפרשת תרומה, מה הוא כתב על מי שמדבר בבית הכנסת בזמן התפילה. אומר הזוהר כך: ומאן דמשתייבה והקנישתא במילין דחול. מי שמדבר בבית כנסת בדברי חול, תשימו לב, ככה אומר הזוהר, הוא לא מדבר בזמן התפילה. הוא מדבר על סתם דיבורי חול. אומר את זה בכוונה, כי נראה שרבי חיים ויטל כותב שהארי הקפיד לכן לא לדבר שום דיבורי חול בבית כנסת, גם לא שלא בזמן התפילה. אבל פה אני מדבר, בואו ניקח את זה רק לזמן התפילה. מי שמדבר בבית הכנסת, ויילן דאחזי פירודה, אוי לנו שעושה פירוד בעולמות העליונים, ויילן דגרה מאמנותה, אוי לנו שהוא מגרע מן האמונה, ויילן שאין לו חלק באלוקי ישראל, שהוא מראה שאין לו אלוקים, כיוון שהוא לא בוש מלהפסיק בשבחיו, ולא אשתה כחתמן, הוא מעיד כאילו כביכול שהקדוש ברוך הוא לא נמצא פה, כי הרי לא יעלה על הדעת שאדם עכשיו יעמוד בפני מי מהאנשים שחשובים בעיניו והוא ידבר על משהו אחר. אז אם אדם נמצא בבית הכנסת בזמן התפילה, בזמן קריאת התורה, הוא בעצם אומר, הקדוש ברוך הוא לא שם, הוא אומר, אני יכול לדבר עכשיו. ולא דחיל מיני, והוא לא מפחד מהקדוש ברוך הוא. ונוהג ביזיון בתיקון שנוצר כשעם ישראל מתפללים. ומה שאומר פה הזוהר, תדעו לכם, וזה מפורש בדברי הזוהר, שמי שמדבר, מי שמתפלל בבית הכנסת,
במקום שמישהו מדבר, תפילתו לא מתקבלת בשמיים. זאת אומרת, זה כמו מה שנקרא עישון פסיבי. אדם לא מעשן, אבל הוא ליד מעשנים, אז הוא אומר, מה אכפת לי, אני לא מעשן. לא, אתה סובל ממנו אפילו לפעמים יותר. אתה נמצא בבית כנסת, שאנשים מדברים שם, אל תתפעל ביחיד, אני אומר לכם הלכה למעשה. פעל ביחיד, התפילה שלך תתקבל יותר. כי כשאדם, יש בבית הכנסת מציאות שאנשים מדברים, אז הוא מסלק את השכינה משם. אומר, כן? בשם כתבי הארי, על ידי שמדברים בבית הכנסת ובית המדרש, נבראים מזה מלאכי חבלה. וגדול עוונו מנשוא. והחידה כותב בפתח עיניים ככה, ראיתי המדבר שיחת חולין בבית הכנסת, טוב לו שלא יבוא כל עיקר. באת בשביל לדבר, אל תבוא. אל תבוא. כי הוא חוטא ומחטיא. והשטן מקטרג ואומר, היום קצר לו לדבר, עד שממתין שעת התפילה. כן? אתה לא רוצה לבזבז את הזמן שלך לדבר דיבורים בטלים, בזמן שאתה אוכל או בזמן שאתה רואה טלוויזיה. בזמן התפילה, זה הזמן לדבר. אתה חושב אותך, מה אני אדבר? קשר לחבר שלי? לא משנה, אני לא מתן לפגוש אותו בתפילה. חווה על השיחת טלפון. ובכלל זה לומדי התורה מפלפלים בשעת התפילה, מפלפלים את הקהל בצעקתם. אף על פי שתלמוד תורה כנגד כולם. אמור חיים זמן תורה לחוד, זמן תפילה לחוד. והרבי חיים פלאג'י כותב, שיחת חולין בבית הכנסת ביום שבת, חמור תפה מיום חול, וכאילו מחלל את השבת. בשבת זה לא יותר גרוע. בשבת זה לא יותר גרוע. זה חילול שבת. והוא כותב, הרגיל לדבר בבית הכנסת, אם הוא בא לעשות תשובה, צריך להתענות 40 יום רצוף, כדי לחפר על הדיבור שלו בבית הכנסת. תראו כמה כתבו על זה כולם, בלי זה. אלי הרבה כותב, אחד מחכמי אשכנז, מן הראוי שכל קהילה וקהילה יעמידו אנשים שישגיחו בקביעות שהציבור לא ידברו. וכל מי שידבר יענישו אותו ויביישו אותו ברבים. אתם יודעים, זה חמור להביש מישהו ברבים. אומר אלי הרבה, במקרה הזה תבייש אותו, למה הוא מזיק לכולם? אתה רואה מישהו מדבר, תפוס אותו בצוואר, תעיף אותו מהבית כנסת. ועוד הוא כותב שם בשם הקולבו, שאוי להם לאנשים שמסיחים בשעת התפילה, כי ראינו כמה בתי כנסיות שנחרבו בשביל האבון הזה. וכתב עוד שמי שמדבר בית הכנסת בשעת התפילה מכניס את הציבור בסכנת נפשות. לכן הותר לביישו ברבים. ומי שמדבר בית הכנסת בזמן החזרה, אנשים החזן עומד בתפילה, טוב, זה החזן, מה זה קשור אליי? הוא מדבר בתפילה, גורם לחילול השם, כי הגויים, אך שמם, לא מדברים בית הכנסת שלהם בזמן התפילה. ולכן לטובתו, ולכפר לו את עוונו, התירו לבייש אותו, זה לטובתו לבייש אותו ברבים. זה כפרת עוונות בשבילו. ומספר שבאחד מגדולי ישראל כתב דברים קשים כנגד אלה שמדברים דברים בטלים, והוא תיקן במקום בית הכנסת שלו שאם מדברים דברים בטלים באמצע קריאת התורה הוא סוגר את הספר, מחזיר אותו לארון, אין היום קריאת התורה. אין היום קריאת התורה. כותב הפלא יועץ, תסמר שערות אנוש ולבבות יכאבו על שנעשה כהתר לרבים מעמי הארץ ואין נגרע ששומעים חומר האיסור ועל פי כן הם מניחים מן הגם הרע ועולם כי מנהגו נוהג אוי להם לבריות מיום הדין ומיום התוכחה וביותר בימי שמחות וגיל ובחגים וכל מי שיש בידו למחות ימחה על כבוד שמו. אנשים באים חגיגה, יש שבת בר מצווה, שבת חתן, יאללה נפגשים כל החבר'ה ראש השנה, יום כיפור, לא נפגשנו, יש אנשים, אתם יודעים, יש אנשים של שבת, יש אנשים של ראש השנה, יש אנשים שמגיעים רק בנעילה, פוגשים את החבר'ה, חיבוקים, נשיקות, מה עניינים, בוא נסגור, מי שנה שעברה, מה קורה איתך היום? הוא מדבר! על חטא שחטאנו לפניך, בזלזול הורים ומורים, אז מה אתה אומר? מה אשתך הכינה לסעודה מפסקת? לא מעניין בכלל!
עכשיו, אומר המגיד מקוזניץ, זה לא מדלג, כן? נגיד, שולחן ערוך בעל התניא כותב, שמי ששומע קדיש ולא עונה, צריך להיות בנידוי 40 יום. וזה בנידוי 40 יום, אסור להיכנס לדלת עמותיו, אסור להשלים איתו מניין. אז הבן מה מדבר? הוא לא שומע, המדבר והשומע לא שומע. שומע קדיש, לא עונה אמן. אומר המגיד, בעבוד הספר עבודת ישראל, כתוב בפסוק, ואי להם למקדש מעט, אלו בתי כנסיות ובתי מדרשות שבבבל. בוודאי כל בית כנסת ובית מדרש מכוון כנגד בית כנסת ובית מדרש של מעלה. ולכן צריך להיזהר שלדבר בית הכנסת, שום דיבור חוץ מן התפילה. כשהיא מדבר דברים בטלים, דומה כמי שמדבר עם המלך והופך פניו ממנו. ואומר, אדוני המלך, אי אפשי לדבר עמך, רק אדבר חפצי. מה אתה אומר לריבונו של עולם? תקשיב, שעמם לי. אני אדבר קצת איתך, וקצת עם החבר. וקצת, ואני אומר, לפעמים אתה רואה את זה, אתה מתפלץ. אנשים יכולים לנהל דיאלוגים בהודעות באמצע התפילה. לא יעלה על הדעת. אתם יודעים כמה עסקאות סוגרים בבתי כנסת בשבת? כמה מכוניות נמכרות בשבת? כמה דירות להשכרה? יש עלוני שבת שאסור להכניס אותם אפילו לשירותים. לא רק ל... לא בגלל הקדושה שבהם. אתה קורא עלונים, כמה הצעות לקפריסין, לאסטוניה, לאוסטרליה, לחווי סמה, זה... אתה יודע שחג מגיע לפי כמות ההצעות, לאיפה לטייל, לאיפה לנסוע. הבן אדם כבר מפליג. הוא מגיע ל-18, הוא כבר חושב איך הוא באלפים, עושה עכשיו סקי. זה לא יאמן. זה פשוט לא יאמן. ואתם מבינים, אז איך נראה בית כנסת? וזה מתחיל מהדיבורים האלה. יש יהודים, רוצים לעשות טוב לאישה, היא עובדת קשה כל יום שישי, אז היא רוצה לישון, מדליקה נאות הולכת לנוח, אז הוא לוקח את הילדים. כמו החיילן מהמלין, הוא בא איתו איזה חמישייה, תוקע לכל אחד במבה ביסלי, והוא עם בינבה. הוא מביא את כל המגרש משחקים. הילד לא יכול לשבת בזה, אז הוא בא, פותח לו לגו, פותח לו זה. הפכנו את בית השם למגרש משחקים. לא יכול להיות. לא יכול להיות. אני אומר לכם את זה אתם, בעזרת השם, כולם יהיו בעלי ילדים. אל תתפלל. פעל בבית. אל תבוא, מה אתה עושה טובה למישהו? אתה עושה טובה לריבונו שלם. אתה הורס לכולם את התפילה. מה אתה חושב לעצמך שאתה עושה? אל תבוא. אז יש בתי כנסת, עוד הגדילו לעשות, הפכו את זה למקום קבע, שמו ליד הבית כנסת גן משחקים. שמים את הילדים שם, ואז הילד נופל, או הוא הרב על הנדע, הוא נכנס לבית, באמצע שיחה של הרב, אבא! הוא לא נותן לי בתור, מה זה? בשום מקום שמכבד את עצמו נורמלי, בואו נראה אתכם מרימים קול בספרייה. ספרייה, סתם, הפרעת לו לקרוא הארי פוטר, אתה מבין? או אתה עומד מול ריבונו של עולם. וזה שכונה. תראו מה כותב הזוהר. זה גורם שאי אפשר לקבל את התפילות מהמקום הזה. וזה צריך... אדם, אין לך ראש להתפלל, אתה טרוד, אני לא יודע, מטרפה ספינתך, כמו שאומרת הגמרא. אל תעשה טובה. אל תפלל. פעל בכל, לא יודע מה תעשה. איך אומר הנביא? מי ביקש זאת מידכם רמוס חצריי? אני ביקשתי לכם לבוא. סתם אתם עולים לי חשמל וזה, לא אני, כאילו. חשמל עם מזגן, מי ביקש לכם? סתם אתם מדפדפים. מכירים את הסיפור על, על התפילה? שפעם הוויכוח, אפשר לחנך בעלי חיים, לאלף אותם. זאת אומרת, אני אחנך דוב להתפלל. שהוא מרח לו בסידור. דבש, בין דף לדף. ואז עומד הדוב ככה. ככה אנשים נראים, כמו דוב.
תן לו לקרוא ספר טלפונים, תן לו לקרוא אשרי, זה נראה אותו דבר. לא יכול להיות, רבותיי. וזה גורם שאחר כך אנשים יכולים לחבל לבתי כנסת. זה לא מתחיל מהם. זה מתחיל מחולשה ורפיון אצלנו. שכל אחד בא, אז הרפורמים אומרים, אם כבר אתה מביא ילדים, בוא נביא גם את האישה. נעשה תפילה משפחתית. אתה אומר, מה פנו, לא יכול להיות. משם זה מתחיל, רבותיי. תביא את הילד שלך, אז תביא את הילדה שלך, תביא את הזה. אז אתה מאבד את זה לגמרי. עכשיו, זה בבתי כנסת שבעלי באתי. אחורי ישיבה, בני תורה, פרחי רבנות, יש פה אנשים לומדים רבנות, יש פה בני אדם שעוד לא לומדים, ימדו רבנות. יש פה יהודים, נבחנו היום, חלקם, עוד יבחנו על 30 דפי גמרא. ידיעת התורה. אז איך תפילה צריכה לראות ברוך השם? משתבחים והולכים. אני צריך לשים לב, אני חושב, אם אנחנו שואלים את עצמנו, מה אנחנו צריכים לעשות, כי אנחנו בדור שראה חילולי בתי כנסת כאלה, אז אחרי הכאב הגדול, זה להתחזק בשמירת התפילה. זה להגיע בזמן, בזמן זה 5 דקות לפני. לא שעה אחת קודם התפילה. לא צריך לי איזה 5 דקות, 10 דקות, להתכונן. היא כל נקראת אלוקיך ישראל. נטילת ידיים, פה מה שכתוב שולחן ערוך. ולשקט, ממד, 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 ממד. אדם סיים תפילת 18, בישיבה אנחנו לוקח חזרת השץ, אם אני נמצא, בכל אופן, בין 6 ל-7 דקות, לוקח תפילת לחש. אדם יעשה את החשבון שלו, אם הוא קשה לו להתרכז 6 עד 7 דקות, והוא מסיים יותר מוקדם, ייקח ספר. אני פעם, אני לא מבין. אם אתה כבר פה וכבר יש לך פלאפון, אם אדם בא מהחדר או בא מהבית לתפילה, למה הוא צריך פלאפון? גם כשהוא שם את זה בסלסלה. אין סיבה, ולפעמים אנשים שם בסלסלה, הם שוכחים לשים על רטט או לחוות. ואז או שיש ריטוטים, כן? כל העולם רוטט וחל, או שיש צלצולים. אז זהו, בשביל מה אתה צריך להסתבך? אתה בא שקט, בא התפלל, עבודת השם. וגם, אני אומר עוד פעם, בדרך ארץ אין סיבה לבאש אף אחד, ולא רוצה שעכשיו כולם פה יתחילו, יעירו אחד לשני, אבל אתה רואה בחור שקשה לו, אפשר בטוב לב, זה כתוב מפורש. כתוב צריך לבזות אותו, לטובתו צריך לבזות אותו. אני אומר, תבזו, אבל אנחנו רוצים. אני לא בטוח שאנשים פה יודעים לקבל תוכחה בדור הזה. אבל בדרך ארץ, אם הוא חבר טוב שלך, אחי, בוא, זה מפריע לי. מפריע לי שאתה כל היום מקרקש. אני לא חושב שזה קיים, אבל אם יש מציאות, בוא. אפשר לבקש גם מאנשים שמגיעים, אורחים, לא לדבר, אנשים שמגיעים עם ילדים, עם יש ילדים שעושים רעש, שלא יביאו ילדים שעושים רעש. בואו, אנחנו צריכים לכבד את התפילה, את ריבונו של עולם, את המקום ואת המעמד. אני חושב שזה יחזק אותנו, יחזק את תפילותינו, וממילא זה יעשה תיקון גדול בעולם, שבעזרת השם אנשים לא יעיזו לעשות דברים כאלה לעולם. והיה זה שכרנו, וזה יהיה התיקון שלנו לקדש שמו בעולם, לפחות במעמדים האלה של התפילות, שנעשות מתוך מקום של קדושה וטהרה, ואכן שאנשים יכנסו יגידו, מה נורא המקום הזה? אין זה, כי אם בית אלוקים. ערב טוב.